טוב לכולם. השיעורים פה בעזרת השם היום היה יוצא מן הכלל, אבל בדרך כלל הם יהיו בעשר וחצי, לא יותר מאוחר, מכיוון שאני הודעתי במקום הקודם שאני מתחיל בשמונה, לא שמונה וחצי. זאת אומרת, זה מספיק זמן בשבילי להגיע לכאן בעשר וחצי בלילה ולראות כאן מקום מלא בעזרת השם. היום נדבר יחסית בקצרה על כמה דברים חשובים מאוד שקורים עכשיו בעולם. בשבוע שעבר דיברתי על המצב הכלכלי בעולם, על המצב הביטחוני, מה צפוי לנו בשנה הזאת. זה עשה כל כך הרבה עדים שזה הגיע לחדשות. זה הגיע כבר לחדשות. אבל אני רוצה קצת ללבן כמה מהדברים שדיברנו עליהם בשבוע שעבר. קודם כל, דיברנו על המצב מבחינת האיבולה שמתפשט בעולם, כבר הגיע לניו יורק כמה מקרים פה. דיברנו על הבורסה שעומדת להתרסק בכל רגע ותגרום פה לבעיות חמורות מאוד. דיברנו על ממשלת ארצות הברית שעומדת בפני פשיטת רגל, כיוון שהם כבר לא יכולים לשלם את החוב לסין, וברגע שיודיעו את זה, אני לא רוצה לספר לכם מה יקרה בכל העולם. דיברנו על האויב המתגבר נגד ישראל, העולם הולך ומעדק את העניבה, חונקים אותנו יותר ויותר. היום קיבלנו עוד הוכחה היום, שבעצם מי שכולם חושבים שהם הידידים שלנו, הם בעצם אויבים שלנו מאחרי הקלעים. היום הודיעו שהאמריקאים, קרי בראשותם, הם אלה שיזמו את הסנקציות של אירופה נגד ישראל. הם משכנעים את אירופה, זאת אומרת כמו ה-good cup, bad cup. אתם מכירים את זה? שוטר טוב, שוטר רע. אנחנו כאילו איתכם, נלחם, אנחנו עוזרים לכם, אבל אנחנו גורמים לאירופאים ללכת נגדכם. זה דבר אחד. דבר שני, היום ארצות הברית הודיעה שישראל לא רוצה שלום. לא קרה בעולם כזה דבר, שכביכול הידידים שלנו, הם אומרים שהחמאס והרוצחים כן רוצים שלום, אבל אנחנו שנלחמים על חיינו והורגים לנו תינוקות בעגלה, לא רוצים שלום. אבל כל זה הוא כעין וכאפס למלחמה שמתחוללת מאחורי הקלעים בין ישראל לבין ארצות הברית. רוב האנשים לא יודעים מה קורה מאחורי הקלעים. ואני אספר לכם כמה דברים שהם סודות, שלא הרבה יודעים. דבר ראשון, אתם יודעים, יש פרעות בירושלים עכשיו, כן? מתפרעים כבר כמה ימים. אבל מה שקרה, שימו לב, זה דבר מאוד מעניין. במשך כמה חודשים, ארצות הברית וישראל נלחמים מי ימכור להודו 8,000 טילים, שנקרא ספייק. יש טילים ספייק. אז הטילים האלו, זה בשווי של חצי מיליארד דולר, עסקה של 500 מיליון דולר, עסקה. חברת רפאל, שזה יצרנית נשק ישראלית, זכתה בדיל. עכשיו אתם יודעים, עם האמריקאים אתה לא יכול ללכת נגדם. מצד אחד הם באים עם החיוכים המזויפים והלחיצות ידיים וההבטחות של כל מיני ממתקים. מצד שני מעבירים לך טוב טוב שאם אתה לא תלך איתם אתה נגדם, ואם אתה נגדם הם יקברו אותך. ככה הם מאלצים את כולם לקנות מהם נשק. כמו שבזמנו פיתחנו את מטוס הלוי והם הכריחו אותנו לוותר על הפרויקט, שהם ראו שזה מטוס יותר טוב מהמטוסים האמריקאים, גרמו לנו לגנוז את זה, שזה היה מטוס קרב גמור כבר. ישראל יצרה מטוס קרב, הם כבר ראו שזה הולך לגמור להם את כל תעשיית המטוסים, כפו עלינו בכוח לוותר על זה. כל מיני עסקאות גדולות שעשינו עם סין של מיליארדים, הם כפו עלינו לבטל את העסקאות. אבל היום קרה דבר מאוד מעניין. היום ההודים, הם יכולים לקפות על ישראל, ישראל נכנעים, אין לנו את הכוח, אבל ההודים הם מעצמה ענקית, הם
צרכנית הנשק מספר אחד בעולם, ההודים. ההודים אמרו לאמריקאים, אי אפשר לסמוך עליכם, אתם נחשים, אתם לא ידיד אמיתי, אתם בשעת צרה תוקעים סכין לידידים שלכם בגב. בגלל שעצרתם את הספקת הנשק לישראל בזמן המלחמה נגד החמאס, אנחנו החלטנו שאי אפשר לעבוד איתכם, ואנחנו נקנה מהישראלים, לא מכם. תראו איך הקדוש ברוך הוא עובד. שבעצם זה שהאמריקאים ליומיים, זה בעצם כמעט ולא גרם נזק. עצרו לנו כמה טילים למסוקים. נו בסדר, לא, לא, זה לא מה שהכריע את המלחמה, כן? ליום יומיים עצרו קצת הנשק כדי להראות לנו אנחנו. ואז מה שקרה, בגלל זה ההודים סגרו את העסקה עם ישראל. אבל לא רק זה. יש בשנת 2016 אולימפיאדה בריו דה ז'נרו בברזיל. אולימפיאדה דריו, הרי יש שם אלפי אנשים של אבטחה. לא צריך לספר לכם מה זה אבטחה באולימפיאדה שבאים מיליוני אנשים, כן? המלחמה הייתה שוב בין ארצות הברית, עם כל הסוכנויות ביטחון שלה, וכל הנשק המתקדם והאמצעים הטכנולוגיים של ישראל, נגד ארצות הברית. מי זכה במכרז? עוד פעם ישראל. זאת אומרת, האמריקאים מתחילים לראות שהמדינה הקטנה הזאת של ישראל, מתחילה לרכוש להם נתחים גדולים מהעולם. כמעט כל מדינות דרום אמריקה, חוץ מוונצואלה ועוד כמה, כבר קונות נשק מישראל. ישראל מוכרת נשק במיליארדי דולרים. אם לא המחירות נשק, כל הכלכלה שלנו, אין לנו הרבה מה להציע. מה היינו כבר מוכרים? טכנולוגיה ונשק. זה עיקר הרווחים. האמריקאים מתחילים לראות את הנולד, רואים לאן זה הולך. חוץ מזה שהכלכלה פה מקרטעת, קיצצו פה בתקציב הביטחון קיצוצים אדירים. מפטרים פה עשרות אלפי פועלים. האמריקאים נלחמו בשיניים, אולי הם יקבלו כמה הזמנות שהם יוכלו להשאיר פועלים לעבוד. ברגע שישראל לוקחת להם את השוק, השנאה שלהם לישראל הולכת ומתגברת. אבל לא רק זה. תשמעו טוב טוב מה הולך פה. תשמעו טוב טוב. המצב הביטחוני, הכלכלי בישראל, גרם בשנים האחרונות שמחירי הנדלן יקפצו כמעט פי שתיים תוך 4-5 שנים. הפייננשל טיימס בחר בתל אביב לעיר השנייה בריל אסטייט, בנדלן בעולם. ריו דה ז'נרו מספר 1, ישראל מספר 2, מנהטן מספר 3. שומעים? תל אביב מספר 2. מנהטן מספר 3 מבחינת השקעות נדלן ופיתוח נדלני. מחירי הדירות בישראל קפצו ב-75.4% בחמש שנים לפי המחקר שלהם. רק מה? הם לא יודעים שיש כסף מתחת לשולחן. שהרבה שקנו בית ב-200 ומכרו אותו ב-400, הם לא מראים שמכרו ב-400. הם קיבלו 100 מתחת לשולחן, התמקחו כדי לא לשלם מיסים. באמת, אם תיקח את העסקאות השחורות, זה מעל 100%. תוך 4 שנים הוכפלו מחירי הדירות. מה זה? הדבר הזה גרם שפועל ישראלי ממוצע לא יוכל לקנות דירה לעצמו אפילו ב-170 שנה של עבודה. אם יעבוד הוא ואשתו 170 שנה רצוף, לא יוכלו שתהיה להם דירה קטנה בערים הגדולות בארץ, כגון חיפה, ירושלים, תל אביב וכדומה. לא יוכלו לרכוש לעצמם דירה. למה? חשבון פשוט. פועל ממוצע מרוויח 4,000 שקלים בחודש. ואם זה פועל קצת יותר ותיק ומתקדם, 6,000. כמה זה בדולרים? 1,200, 1,300 דולר. זה המשכורת. אם השכר דירה היום בירושלים זה מעל 1,100, על דירה הכי מצ'וקמקת שיש. זה מה שמשלמים בשכונות שם העתיקות, שכונות של מעל 100 שנה, בתים מצ'וקמקים לפני 100 שנה. 1,100, 1,200, 1,700, 1,500, 6,000 שקלים, 7,000 שקלים, זה המחירים של השכר דירה שם. בתל אביב אין בכלל מה לדבר, זה יכול להגיע גם 3,000 דולר לדירה קטנה, כן? איך בדיוק אנשים יקנו דירה? אם בן אדם צריך לקנות עכשיו דירה ממוצעת בתל אביב,
במחירים של 6 מיליון שקלים או 5 מיליון שקלים בירושלים, כל המקומות האלו, איך בדיוק בן אדם ישלם את זה? הרי אם הוא מרוויח רק $1,000 בחודש או 1,200 אחרי שתוציא אוכל והוצאות וכל מה שצריך, מכונית, דלק וכו', לא נשאר לו סנט לחיסכון. איך הוא בדיוק ישלם משכנתה? אין לו את האפשרות בכלל. אם עכשיו הוא רוצה לקנות בית, איך בדיוק הוא ישלם? $1,000, $1,500 זה לא מספיק בשביל לחיות לאוכל אפילו. אוכל, הוצאות, בגדים, ביטוח רפואי, אוטובוסים, כל מה שאין לו שום סיכוי לקנות בית. לכן החליטו עכשיו לבנות בישראל מגדלים כמו פה, שהדירות הן רק לסחירות. אבל אני שואל, בסדר, נו, אז אף אחד כבר לא יכול שתהיה לו דירה, נגמרו הימים האלה. אבל מה עם סחירות? גם סחירות למי יש לשלם? אז תשאלו אותי, אם המחירים עולים ככה, סימן שיש קונים. יש סוחרים, זה לא עולה סתם. אם אין ביקוז, זה יורד. מי הם הסוחרים? עשירי ארצות הברית וצרפת. קרוב ל-200-300 אלף צרפתים עלו לארץ ב3-4 שנים האחרונות. אתם יודעים מה זה 200-300 אלף איש? כמה דירות צריך בשביל להחסן אותם? קרוב ל-100 אלף דירות, רק הצרפתים. ברגע שבאו לך קונים בתוך 2-3 שנים ל-100 אלף דירות, זה מעלה את מחירי הדירות. ומה עם כל האמריקאים שמתחתנים פה וכולם עושים עלייה לירושלים ולבני ברק? הרי כל אמריקאי שמתחתן פה, ההורים שלו עושים חשבון פשוט. לממן את הבן שלי שילמד תורה פה באמריקה, יעלה לי $10,000 בחודש. לממן אותו בארץ, יעלה לי 2,000-3,000. ויש לי 3-4 ילדים, אני לא יכול לשלם עליהם $30,000 בחודש פה בניו יורק. מה קורה? שלח אותם לארץ. ב-$10,000 אני מממן את כל השלושה. מה שבניו יורק יעלה לי 30,000. אז כל הצעירים, כולם בארץ, תראו, ישיבת מיר חצי אמריקאים. כל הישיבות הגדולות, כמעט כולם אמריקאים. האמריקאים כובשים את הארץ והם קונים. אמנם קונים גם כן במשכנתאות וכו', אבל הם קונים, הם מעלים את השוק. בקיצור, המצב הכלכלי לא מראה איזה עתיד מזהיר. חמור מאוד. באמריקה עוד יותר גרוע. למה? הדבר היחיד שמניב פה עדיין רווחים זה הבורסה. אבל הבורסה זה כוסות רוח למת. מי שקצת מבין בכלכלה, אני אסביר לכם מה הולך פה. ברגע שהמדינה הזאת פשטה רגל, באופן רשמי הם לא מצהירים על פשיטת רגל, הם ממשיכים להדפיס כסף ולשלם את הריבית לסין. אבל יש בעיה, מה הבעיה? הם מדפיסים מיליארדים של דולרים כל חודש, וקונים בזה גם מניות. אבל הכסף הזה הוא מעלה את ערך החברות, אבל החברות באמת הערך שלהם לא שווה יותר, כי לחברות יש בדיוק את אותה כמות של סחורה, בדיוק את אותה כמות של הכנסות. רק מה, אנשים בצורה פיקטיבית, הממשלה קונה מיליארדים של מניות, והיא משקיעה בחברות הגדולות, שזה מעלה את האינדקס של הבורסה. אבל דברים כאלה הם יכולים רק להחזיק לאורך זמן. באיזשהו שלב הממשלה לא יכולה להדפיס כסף לנצח. ואז ביום שהממשלה תפסיק, בשנייה, תוך כמה ימים, הכל פה ירד באלפי נקודות. ואז יהיה פה בלגן גדול. למה? כל הפנסיות של העובדים, כל העתיד של המדינה, כולם משקיעים בתוך הבורסה. כל עוד זה עולה, כולם חוגגים. מה קורה שזה מתחיל ליפול? שבוע שעבר ראינו כמה דוגמאות, זה ירד באלף נקודות תוך 3-4 ימים. הסטאק מרקט קרוב ל-17,000, יורד באלף, מי שמבין קצת בכלכלה, עוד יומיים, שלושה, עוד שבוע, שבועיים כאלה, זה יורד עוד 1,000-2,000, נהיה פה אנדרלמוסיה. עכשיו, למה אני מספר לכם את כל זה? בטוח שלא באתם לשמוע שיעור בכלכלה. כיוון שכלכלה תמיד מביאה לידי שואה. זה לא חייב להיות שואה כזו גדולה כמו שהנאצים עשו, כן? גם אם הורגים 20,000 זה שואה, כן? ברגע שהמצב הכלכלי פה ידרדר, והמיעוטים כגון השחורים והפורטוריקנים וכל מיני אנשים בטקסס וכל מיני נאצים, המדינה הזאת מלאה בנאצים, כן? במקרה ולא ידעתם, כן? ברגע שיפרסמו פה שהיהודים שהם שולטים בכל הכלכלה ובחברות הגדולות וכולם מנכלים וכל העורכי דין הגדולים והשופטים והפוליטיקאים והיועצים הכלכליים, הרי כולם יהודים, זה אי אפשר להחביא. ברגע שיפרסמו שהמדיניות שהיהודים הובילו היא זו שגרמה לחורבן, הרי אפילו בין בזה נכון, בין בזה נכון, זה לא משנה, כי האנטישמיות תמיד נשארת. ברגע שיתחילו פה ברחובות להגיד בחדשות כל 5 דקות, the Jews, כמו שאמרו לפני שנה, שנתיים בוול סטריט, עשו הפגנות וצעקו היהודים,
שולטים באמריקה, היהודים, היהודים, התחילו לצעוק, the Jews, פה במנהטן, כמו בגרמניה הנאצית, פה במנהטן, במשבר, היו הולכים עם שלטים נגד היהודים. רק למזלנו, זה היה עוד בכמה אלפים. כל מה שצריך זה ייכנס פה לתקשורת, והתחילו לשטוף פה לאנשים את המוח. והשאלה שנשאל, לאן נברח? יש כאן 6 מיליון יהודים. כל הכסף היהודי בעולם הוא כמעט פה. פה בניו יורק. לא באמריקה, פה בניו יורק. כמעט כל הכסף. כל הישיבות בארץ ממומנות מניו יורק. כל הבתי תמחוי, כל המקוואות, כל הבתי כנסת הגדולים והמפוארים, הכספים באו מפה. כל הכספים של האברכים בארץ, כמעט הכל בא מפה. לא בא מישראל. רוב הכספים. גם היהודים העשירים, החרדים שתורמים מיליונים, זה הכל מפה. כל הכספים, כל ישיבות מיר, כל הישיבות הגדולות בארץ, כמעט כל הכספים שלהם בא מכאן. ברגע שכאן ליהודים כבר לא יהיה כסף, ולא, ויהיה פה מצב נוראי שאי אפשר ללכת ברחוב, כמו באירופה, באירופה אי אפשר ללכת עם כיפה. אי אפשר, זה ממש סכנת נפשות. אתה הולך בצרפת עם כיפה, זה נס שלא לא ירצחו אותך עם איזה סכין, איזה ערבי, מלא שם ערבים שם. בכלל, בלגיה, כל המקומות. ועוד תוסיפו לזה שכל יום יומיים בחדשות יהודים נתפסים בכל מיני דברים. איזה אחד התקין מצלמות במקווה, והשני נתפס במעילה, והשלישי עשה איזה משהו מזויף לרמות הממשלה. בקיצור, השנה הזאת, תוסיפו לזה את האיבולה, שברגע שעכשיו יודעו שיש כמה אלפים שקיבלו איבולה, אני לא צריך לספר לכם מה יקרה פה בבורסה. בקיצור, כמעט ואין לנו שום נקודת אור. אין נקודת אור. אז אני אומר כזה דבר, התקווה היחידה שלי ושלכם היא מה שכתוב בגמרא. בגמרא כתוב בשישית קולות, בשביעית זה שנת שמיטה, בסוף שביעית יבוא הגואל. מה זה בשישית קולות? עד עכשיו היה שנה השישית. איזה קולות היה בעולם? שמעתם שבפעם הראשונה בעולם דיווחו על קולות שופר בכל פינה בעולם? רוסיה, אוקראינה, אירופה, ארצות הברית, ישראל. אנשים, יש הרבה סרטונים ביוטיוב שמראים, שאנשים הצריטו בטלפונים שלהם והקליטו קולות של שופר בוקים מן השמיים. לא דבר של מה בכך. אנחנו כבר התרגלנו לכל, אנחנו אדישים. אתה יודע מה זה? לשמוע קול שופר בוקע מאמצע השמיים, אתה עומד באיזה עיירה נידחת, באיזה שדה, פתאום מתחילים קולות של שופרות מן השמיים? מה זה, דבר פשוט? מי שמכם לא מאמין, רואה את זה מוקלט. וזה לא מקום אחד, בכל רחבי העולם. אז הגמרא אומרת, בשישית קולות. מה זה קולות? אף פעם לא הבנתי מה זה בשישית קולות. עכשיו אני מבין מה זה קולות. שנה השישית לפני שנת שמיטה. עכשיו נכנסנו כבר לשנת שמיטה. שנת שמיטה תמיד קרו אירועים גדולים בעולם, כגון נפילות של הבורסה. תמיד בשנת שמיטה זה מידת דין. ובסוף שנת שמיטה כתוב, אז יהיה הגאולה. אז לכן, יכול להיות שבאמת עכשיו הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב הזה. הרי כתוב, אין בן דוד בא, עד שלא תכלה פרוטה מן הכיס. זה כבר לא יישאר לאנשים כלום, לא יהיה ערך לכלום. יכול להיות שכל דברי הגמרא והזוהר וכו', הם כולם עכשיו מתקפצים לקראת החודשים האחרונים לפני הבירור הגדול, מה שכתוב בדברי הנביאים. ואם לא, נו, אז מה נעשה? אנחנו עדיין נמצאים פה. אז הנקודה היא כזאת. כמה דברים קרו בארץ שצריכים להבין אותם מבחינה דתית. דבר ראשון, מאז קום המדינה ועד היום, מי שלט בארץ? השמאלנים. תמיד היה, לא משנה, אפילו אם רוב הממשלה ימנית או דתיים וכו', מי שבאמת שולט בארץ זה השמאלנים. למה? השמאלנים הצליחו לתפוס עמדות פיקוד בנקודות הכי אסטרטגיות במדינה, כגון בית המשפט העליון, כולם שמאלנים, שונא השם, שונא דת, אלרגים ליהדות, לדת, אלרגים לחרדים. כמעט כל הפסיקות שלהם מאז ומעולם תמיד הייתה נגד הדת. אבל אתמול קרה משהו מאוד מעניין בארץ בפעם הראשונה. בפעם הראשונה הממשלה קיבלה סוף סוף שכל
להבין שכל חוק שהממשלה עשתה לטובת עם ישראל, באים השמאלנים בבגץ ומבטלים אותו. אתמול הממשלה החליטה, מהיום והלאה, אם יבטלו חוקים בבית משפט העליון, הממשלה תחליט מחדש על החוקים האלה. ביטלתם את החוק הזה, מחר עוד פעם נעביר אותו. 61 קולות. כמו בשחמט. אומרים לך שח, אתה מזיז, אומר לך עוד פעם שח. אתה מזיז, עוד פעם שח. שח, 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 100,000 פעמים, שח. עד שנהיה תיקו. כי אין לך מה להפסיד. אין לך, כבר לא נשאר לך כלים. אמרו להם, הממשלה, אתם שולטים בנו? הבית משפט הזה של השמאלנים שולט בממשלה? אין בעיה. כל פעם שתבטלו את החוקים שהממשלה הימנית קבעה, נעביר את החוקים מחדש. היום לראשונה, מאז קום המדינה, השמאלנים בוכים. הם בלחץ. ליבני וחבריה הודיעו היום שזו סכנה גדולה לדמוקרטיה. כל דבר שהוא נגד הדת הוא בעד הדמוקרטיה. דבר שהוא בעד הדת הוא מיד סכנה לדמוקרטיה. דבר שהוא בעד יהודים הוא סכנה לדמוקרטיה. דבר שהוא בעד ערבים שונאי ישראל נאצים הוא בעד הדמוקרטיה. מה שנגד הערבים נגד הדמוקרטיה. נגד החרדים בעד הדמוקרטיה. מי קובע את כל זה? הערב רב. מי אל הערב רב? הזוהר כבר הזהיר מהם. לפני ביאת משיח ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. כל זה נופל בפרשת נוח שקראנו השבת. לא סתם זה קורה עכשיו. דבר מאוד מעניין קרה בפרשת נוח, אנחנו רואים שני דורות של רשעים. דור המבול ודור הפלגה. דור שהקדוש ברוך הוא מחק על ידי המבול, והתחיל עולם חדש ממשפחת נוח, ודור שהקדוש ברוך הוא יניש בצורות שונות. אם באמת נתבונן, מי יכול להגיד לי מה ההבדל בין דור המבול לדור הפלגה? מה ההבדל ביניהם? הרי באותה פרשה מתואר על כל הרשעים. דרך אגב, שסורקים במחשב, בקודים, את המילה AIDS, איפה המחשב מגלה את המילה AIDS? בפרשת נוח. האם זה מקרה? ודאי שלא. למה דווקא בפרשת נוח? כי בפרשת נוח מתואר על עונשים של משכבי זכר, על עבירות של משכבי זכר. מה היה בסדום ועמורה? כל המקומות האלה שאנחנו מדברים עליהם, מה מיוחד בהם? מה כל הדור המבול הזה? מה הם עשו כולם? דור המבול הצטיינו בעבירות מין. אישה מתחתנת עם שני בעלים, גבר מתחתן עם כתובה עם גבר, עם הסכם נישואים. מה שנקרא gay marriage. כמעט מעל 30 מדינות באמריקה כבר הצהירו שחוקים של גברים לגברים ונשים לנשים, חתונה, מקובל בחוק. אז תשאלו אותי מה ההבדל. במילא החוטאים, לפני שהעבירו את החוק ואחרי שהעבירו את החוק, עושים את אותם עבירות. מה זה משנה אם הממשלה או העירייה הצעירו בעד או נגד? מה זה משנה? זה משנה המון. למה? כל עוד החוטאים חוטאים ולא נתנו להם לגיטימציה בחוק. אתם חוטאים, אנחנו לא יכולים לשלוט בכם, אין לנו את הכוח, מה נעשה? נוציא אתכם להורג? אי אפשר, יש ביניכם מיליונים, אין לנו את הכוח לטפל בכם. אבל אנחנו לא חלק מכם. אנחנו לא רוצים להיות איתכם, לא רוצים להיות בחברתכם, לא רוצים להתחתן איתכם, לא רוצים לגור איתכם, לא רוצים שום קשר איתכם. אנחנו רוצים לחיות לפי חוקי האל, ואתם תחיו לפני החוקי הסדום והמורה שבחרתם לעצמכם. אבל ברגע שאנחנו, אלה שלא חוטאים, מי שלא גיי, ברגע שהוא שופט בבית משפט או פוליטיקאי והוא מצעיר שזה 100% לגיטימי והחוק מכבד את זה ואין שום בעיה, אנחנו נהפכנו בעל כורחנו לחוטאים לא פחות גדולים מאותם נואפים ורוצחים ואנסים ומשכבי זכר וכל הסדום והמורה. אנחנו נהפכנו לחלק מהם. למה? פעם אמר לי מישהו, תראה, אני הולך לבית כנסת, לא כולם שם משיחיסטים. לא כולם אומרים, הרב לא מת, הרב מזווק זיווגים,
לא כולם אומרים יחי אדוננו, חלק שם הם נורמליים. אז אני אמרתי לו, אין כזה דבר חלק. ברגע שכולם מתפללים באותו מניין יום, שעה, מתחתנים ביחד, יושבים ביחד בשולחן, אחד הוא לא אלרגי לשני, גם אלה שאתה קורא להם נורמליים, הם בדיוק אותו דבר כמו אלה שלא נורמליים. למה? כשאתה נמצא במקום ששם האנשים עושים דברים נגד התורה ונגד ההלכה, ואתה רואה שאין לך את הכוח לשנות, מה אתה חייב לעשות? לעבור למקום כשר. ברגע שאתה ממשיך לחיות איתם, סימן שזה לא מפריע לך. אם זה לא מפריע לך, סימן שאתה בדיוק מותם. אולי קצת פחות, לא אומר, אולי קצת פחות. אבל אם אין לך בעיה שהבת שלך תתחתן איתו, סימן שהוא נורמלי בעיניך. הרי אם הבת שלך הייתה מביאה לך איזה סתם פושע אחר, היית מסכים שתתחתן איתו? לא. אבל איתו אתה מסכים שהיא תתחתן, כי מה שהוא עושה לא חמור בעיניך. אותו דבר פה. ברגע שהפוליטיקאים מקדמים ונלחמים בעד חוקי סדום ועמורה, זה יביא את המצב שהקדוש ברוך הוא ינחית עלינו מקרה, בדיוק כמו שהנחית בדור המבול. מיליונים הלכו לעזאזל בדור המבול, זה לא צחוק. אבל בואו אני אגיד לכם כמה דברים שאולי לא ידעתם. מה יותר גרוע? להיות גנב, להיות נוכל בביזנס, גונב, מרמה, או להציר על מלחמה בבורא ובתורה שלו. אדם עכשיו אומר, אני מאמין בהשם, אני מכבד את התורה, אני יודע ששבת זה יום קדוש, אני יודע שצריך גבר להתחתן עם אישה, אני יודע שיש כל החוקים האלה של התורה, אני בעד, אבל אני עושה השלמת הכנסה על ידי נוכלות. זה מקרה אחד. מקרה שני, אחד אומר, אני לא אגנוב, לא כלום, אני ככה ואני נומס ואני, אבל מה? אני רוצה דמוקרטיה, אני רוצה שוויון זכויות, אני רוצה שיהודים וערבים רוצחים מחבלים יהיה להם בדיוק אותם זכויות, אני רוצה שמחללי שבת יהיה להם בדיוק את אותם זכויות כמו שומרי שבת, אני רוצה שכל אחד יאמין באיזה אל שהוא רוצה. אני רוצה שכל אחד יתחתן עם מי שהוא רוצה. רוצה להתחתן עם אישה, תחתני עם אישה. רוצה להתחתן עם גבר, תחתן עם גבר. גם תתחתן עם כלב. אתם יודעים שאלפי נשים באמריקה כל שנה מתחתנות עם הכלבים שלהם. ידעתם את זה? לא. תיכנסו ליוטיוב, תרשמו. חתונה של אישה עם הכלב שלה. עם סמלת קלה. ועם החלפת טבעות. ושמים לכלב גם פפיון. כן, ממש ככה. אתם יודעים שאני לא אמציא דבר כזה אם לא ראיתי את זה במו עיניי. בכל אמריקה נשים מתחתנות עם כלבים. אתם יודעים מה זה אומר? לא יהודים. מה צדת? אני אשאל אותך שאלה, אבל עם יד על הלב. אתה יכול למצוא לי הבדל אחד בין יהודיה חילונית באמריקה לבין גויה חילונית באמריקה? הבדל אחד. אתה יכול למצוא לי דבר אחד שאתה תגיד, בזה היהודיה פחות גרועה ממנה. כן, בבקשה. אם מישהו מתחתן עם הבחורה, אתה לא הבנת את השאלה שלי, אתה בכלל לא עונה לעניין. אני שאלתי, בהתנהגות של היהודיה החילונית לבין ההתנהגות של הגויה החילונית. אתה יכול למצוא לי דבר אחד של להגיד, שתוכל להגיד בו, בזה היהודיות יש להם יותר מורל, בזה הם יותר טובות, פה הם פחות מושחתות. אתה יכול להגיד לי את זה? תמצא לי דבר אחד, אני חוזר במיד במה שאמרתי. כיפור, לא? מה כיפור? איזה כיפור? האמריקאית הממוצעת יודעת בכלל מה זה כיפור היום בכלל? מה הם יודעים מכיפור בכלל? מה זה בשבילם יום כיפור? יום לראות סרטים, מה? מה אתם כל כך, אתם חיים באיזה בועה? מה, איפה אתם חיים? מה? אתם לא חיים פה בניו יורק? מה הולך פה? אני רק חי פה. טוב, אולי אני קורא מה הם כותבים ומה הם אומרים. ברוך השם, אתם לא יודעים מה הולך פה. טוב, ברוך השם. בכל מקרה, נסכם את העניין. דבר אחד צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא נתן עונש לגזלנים יותר מאלה שהייתה להם אידיאולוגיה רקובה.
אף על פי שכולם מודים שאדם שמורד בקדוש ברוך הוא, מה שנקרא בימינו רפורמי, זה בדיוק המילה היום. היום איך קוראים לדור הפלגה? רפורמים. דור המבול נחתם עונשם על גזל. היה להם המון עבירות. מה ההבדל בין דור המבול לדור הפלגה? דור המבול הלכו אחרי התאוות שלהם. תאוות נשים, תאוות ממון, כל מיני תאוות. התאוות הכריעו אותם למרוד בקדוש ברוך הוא. אבל לא בהכרח הם מרדו בקדוש ברוך הוא, כי הם לא האמינו שיש קדוש ברוך הוא, או שהאמת שלו היא לא אמת. דור הפלגה זה מה שנקרא רפורמי. מה זה רפורמי? רפורמי לא אומר אני חילוני, עזוב אותי. אני לא מאמין בהשם, עזוב אותי. אני רוצה לעשות מה שבא לי, עזוב אותי. זה נקרא חילוני. רפורמי לא אומר ככה. רפורמי אומר אני דתי. אני רבי. אני לומד תורה. אני שומר מצוות. ואז אתה שואל אותו, מה אתה עושה? חי עם החבר שלי בדירה. נשוי לכלב שלי. מחלל שבת, אוכל ביום כיפור חזיר, מתחתן עם גויים, עובד כרגיל ביום שבת, הכל כרגיל. ואז הוא אומר לך, זו התורה. אז אני שואל אתכם, מי יותר פושע? מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים היום בימינו חילוני, שעושה מה שבא לו, אוכל מה שבא לו, עושה מה שבא לו, מתנהג בביזנס איך שמתחשק לו, זה נקרא הולך אחרי התאוות שלו. איך הם אומרים? אכול ושתו כי מחר נמות. תהנה מהמסיבה לפני שהיא נגמרת. או אחד שבא אומר לך, אני דתי. אתה רבי? גם אני רבי. קונסרבטיבי, רפורמי, לא משנה מה. אני רבי ואני מחתן את איציק עם אבי. כי ככה התורה אומרת. שומעים? אני רבי ואני מתיר לאכול חזיר, כי ככה התורה אומרת. אני רבי ואני מחתן את אבי עם קריסטין, כי מותר מהתורה. שומעים? אז אני שואל אתכם, מי פושע יותר גדול? אחד שנכנע לתאוות שלו, אין לו כוונה למרוד בהשם. הוא לא יכול לשלוט בעצמו. ראה בחורה, רץ אחריה, אפילו שהיא גויה. לא בגלל שהוא שונא את השם. לא בגלל שהוא רוצה לשנות את התורה. הוא לא עומד בתאוות שלו, הוא לא לומד תורה. הוא לא עובד על עצמו, לא, אין לו מוסר, לא לומד מוסר. קשה לו להתמודד עם התאוות שלו. מי יותר פושע, אחד כזה או אחד ששינה את התורה כדי להצדיק את פשעיו? מי בעיניכם יותר פושע? תצביעו. מי חושב שהרפורמי יותר פושע מהחילוני שירים את היד? הרפורמי פושע? יש פה מישהו שחושב שהחילוני שנכנע לתאוות שלו יותר גרוע מהרפורמי שמשנה את התורה? אבל שאר היינו שדור המול ואילו דור הפלגה... אז עכשיו זה מביא אותי לשאלה. כמעט כולכם ברוך השם הרמתם את היד, הראש שלכם עובד טוב, שזה שמשנה את התורה הוא פושע הרבה יותר גדול מאחד שנכנע לעבירות שיש בתורה מבחינת תאוות. טוב. והנה אם ככה יש לי שאלה, לפי זה דור הפלגה שהם הרפורמים ודור המבול שהם מה שאנחנו קוראים חילונים, לכאורה דור הפלגה היו צריכים לקבל עונש הרבה יותר חמור מאלה שנכנעו לתאוות שלהם, כי גם חרדים נופלים בתאוות, גם חרדים נופלים בלשון הרע, בשקר, בגזל, בנשים, בכל מיני דברים אחרים, אמנם פחות לפי הסטטיסטיקות, אבל תאוות יש לכולם. אז אם ככה, למה הקדוש ברוך הוא מחק את כל דור המבול, דהיינו מה שאנחנו אומרים לצורך השוואה חילונים, אבל השאיר את הרפורמים בחיים? הרי דור הפלגה, שבחו שינה את שפתם, חלק מהם הוא הפך אותם לקופים, אבל שני השלישים האחרים נשארו בני אדם, אמנם הוא בלבל אותם ופיזר אותם בעולם, אבל אתה לא יכול להשוות ירידה לגלות לבין מוות. איך ייתכן? לכאורה זה צריך להיות הפוך. דור המבול היו צריכים לקבל עונש חמור, דור הפלגה צריכים להימחק מהעולם. מי זה דור הפלגה? הם עשו מגדל בבל. בבל הייתה מנהטן של העולם. החליטו לבנות בניין. הם לא ידעו, הרי היום יש לנו את נאסא, יש לנו לוויינים.
שמצלמים את כדור הארץ ואת החלל, לא לשכוח, אנחנו מדברים לפני 5,000 שנה פה, יותר מ-5,000 שנה. אם ככה, כל אדם פרימיטיבי שחי אז, הוא מסתכל לשמיים, השמיים נראים מאוד קרובים. אתה לא יודע כמה הגודל, אולי זה רק קילומטר להגיע לשמיים. אתה לא יודע שהחלל הוא אינסופי. לא לשכוח, היום המדע מפותח. בזמנה, מה יכולת לדעת? אתה רואה עכשיו נקודות בשמיים, אתה רואה ירח גדול, זה נראה קרוב. אתה אומר, מאיפה אני יודע? אולי אני אעשה בגדל של 1,000 קומות, האמפייר סטייט בילדינג 100 קומות. נעשה בניין פי 10 ממגדלי התאומים לשעבר, זל, ונגיע לשמיים ונלחם בו באל. אנחנו נקבע פה מה יהיה, לא הוא. מה שנקרא קומוניזם. מה זה קומוניזם? אנטי-אל. אז הקדוש ברוך הוא, במקום לפוצץ אותם עם המגדל שלהם שיפול על פניהם, הוא סך הכל בלבל להם את השפה, והם התחילו להרביץ אחד לשני ולריב, ונהיה ביניהם מחלוקת, ופיזר אותם, חלק מהם, את אלה הרשעים ביותר, הפך לקופים. מה רע בלהיות שימפנזה בספארי או בג'ונגל? קופץ, זורק אגוזי קוקוס, אוכל טוב, יושן טוב, יש לו איזה, אני יודע מה, 7-8 נשים עם קידושים, בלי קידושים, 20 פילגשים, 500 ילדים, לא צריך לעבוד 30 שנה לשלם מורגג', מה רע לקופים? יוצא שבאמת הקדוש ברוך הוא הקל איתם. התשובה היא, שימו לב טוב, שני דברים גרמו שהקדוש ברוך הוא נתן כביכול לחילונים של אז, עונש יותר חמור מלרפורמים של אז, למרות שהרפורמים הם פי 1,000 יותר פושעים. התשובה היא, הרפורמים של אז היו מאוחדים יד אחת. כולם עשו יד אחת להילחם בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רצה ללמד את ההיסטוריה מה כוחה של אחדות. אמר, תראה איך הם מאוחדים, בלב אחד כולם בונים את המגדל, כולם תורמים כסף, כולם באים להתנדב לעבוד במטרה להילחם באל. אחדות! הגמרא אומרת, אחאב וחייליו היו יוצאים למלחמה, מנצחים במלחמות, למרות שכולם היו רשעים. דוד המלך וצבאו, כולם היו צדיקים ומפסידים. לפעמים מפסידים. למה? כי אחאב והרשעים שלו היו מאוחדים ביניהם. אם לערבים היה אחדות, לא היה נשאר מאיתנו זכר. כל הסיבה שאנחנו עם ישראל עוד שרדנו, שהערבים שונאים אחד את השני לא פחות ממה שהם שונאים אותנו. סונים, שיעים, אייסיס, אל-קאידה, חמאס, חיזבאללה, מצרים, ירדן, סוריה, טוניזיה, כולם נגד כולם. למה? זה המזל שלנו. תאר לך 1.8 מיליארד מאוחדים באחוות אחים, באהבה, מחליטים לצעוד לכיוון ירושלים בהליכה, בלי נשק. בעשר דקות נגמר הסיפור שלנו. מי יציל אותנו? הקדוש ברוך הוא יצטרך לזעזע את כל העולם, איזו רעידת אדמה מסיבית, אחרת שום דבר. צהל יציל אותנו משני מיליארד מחבלים שהולכים לכיווננו? בלי נשק. אנחנו לא יכולים לראות במחבל אחד. אתה יורה במחבל, כל העולם קם עליך. מה תעשה? תראה במיליארד נקודה שמונה? יבואו, ישבו לך בתל אביב על הרצפה, בכבישים, בכל מקום, לחודש. יקימו אוהלים. הכל נגמר. 10 דקות של אחדות, הערבים גומרים אותנו. אבל הקדוש ברוך הוא מסכסך ביניהם בלי סוף, בעזרת המוסד. גם כן עושה כל מיני סכסוכים למיניהם. אבל כתוב, מה אומרים בהגדה של פסח? בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כבשה אחת בין 70 זאבים. עליהם מדובר, על מי מדובר? אז אני רוצה להגיד לכם דבר מעניין. דבר אחד לרפורמים של אז, דור הפלגה שבנו את המגדל נגד השם, לשנות את חוקי העולם. אנחנו נקבע, לא אתה. עזות פנים כזאת, אבל היו מאוחדים, האחדות הצילה אותם. ואלה החילונים של אז, היו עושים עבירות מין. היו עושים כל מיני אישה חיה עם שני בעלים, שני גברים חיים ביחד. כל התאוות שבעולם. כתוב בגמרא, הוכרע דינם על גזל. מכל העבירות שבעולם, רוצחים, נואפים, אנסים, משכבי זכר, גונבים. על הגניבה גמרת אותם? איך זה ייתכן? התשובה, יש חוק בעולם. לפני שהקדוש ברוך הוא מחסל רשע, הוא שולח לו איתותים קודם כל. פנצ'ר, במכונית, תאונה, מחלה, חודש ובמיטה.
פיתורים, פשיטת רגל, כל זה לא עזר. מתחילים המכות הקשות, ניתוח לב פתוח, התקף לב, סרטן, צרות, נכות, שיתוק. לא עזר, מוות. ככה זה בדרך כלל עובד. זה לא הולך במכה ישר, ברק נופל והורג אותו. אין כזה דבר. בדרך כלל יש קודם כל מכות ברכוש. אבל שהרכוש הוא לא שלך, הכל גנוב, מה יענישו את הרכוש של איציק? גנבת הכל מהפועל שלך ומהקליינטים ומהשותף הכל גנבות. אז מה ישרפו עכשיו את המכונית? המכונית היא ממילא לא שלך. היא מכסף גנוב. זה גנבת מהממשלה, וזה גנבת מהשכן, וזה גנבת מההוא, וזה הכל גנבות. אז אין איפה לאותת לך. מאותתים במה ששלך, שיקאב לך. מה שנגנב, לא כואב. עכשיו הלכת, גנבת $1,000, אחרי שעה מישהו גנב אותה ממך. כואב קצת הלב. אבל לא אותו דבר כמו שעבדת שבוע בשביל $1,000 ועיזעת, אז אתה יכול לקבל דיכאון ל-20 שנה. מה נשברת, משה? אתה יודע איזה קשה עבדתי בשביל $1,000 האלה? הלב שלי נשרף. הבוקר, אני רק חושב על ה-15 שעות ביום שהרקתי את עצמי, עד שקיבלתי את הכסף הזה, גנבו לי את זה, זה הורג אותי. אבל אם הוא שדד מישהו, ואחרי שעה גנבו אותו, לא, נשדוד עוד אחד. זה לא כואב. מזה לא מתעוררים לתשובה. שמעו דבר יפה, אני אומר לכם, זה... בכלל, הפרשת נוח הזאת היא פרשה מאוד מתוחכמת, היא מלמדת מאוד מאוד על כל המנגנון הזה של העולם. תראו, דבר ראשון, אלה תולדות נוח. מה זה אלה תולדות נוח? נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו. מיד מתחיל פה פולמוס, ויכוח פילוסופי גדול בין חכמי ישראל. האם נוח היה צדיק ביחס לכל הדורות, או רק ביחס לדור שלו? מה ההבדל? הרי במפורש הארי הקדוש והגמרא אומרת שדנים את האדם ביחס לדור שלו. שאר הדורות זה לא נוגע לנו. יכול להיות שבדור שלנו יש מישהו שנחשב צדיק גדול, בדור של רבי שמעון בר יוחאי הוא לא היה זבוב אפילו. זבוב על הקיר, לא היו טורחים להרוג אותו אפילו. אבל בדור הזה הוא נחשב צדיק. לא מדבר בעיתון, מדבר במציאות, הוא באמת צדיק ביחס לדור, בעיני השם. אז מה, בגלל שבדור של רבי שמעון בר יוחאי הוא לא היה נחשב לכלום, אז לא נדון אותו כצדיק? הרי כתוב מפורש, יפתח בדורו כשמואל בדורו. יפתח לא מתקרב לשמואל, אבל ביחס לדור שלו דנו אותו כאילו שהוא שמואל, דור לדור. והרב עובדיה והרב אלישיב והרב שטיינמן והרב קנייבסקי ועוד כמה שיש בדור הזה, אף על פי שהם אפילו תלמידים לא היו יכולים להיות של רבי עקיבא. לא היו יכולים להתקבל לישיבה של רבי עקיבא. עם כל גדלותם, ודאי שלא, מה, אתה יודע מי זה רבי עקיבא בכלל? רבי עקיבא כל תג בתורה היה יודע את הסודות שלו. היה יודע דברים שמלאכים לא היו יודעים. אז איך התלמיד בדורנו יכול להיכנס לישיבה שלו? עם כל גדלותו. אלא מה? דנים אותם כאילו הם רבי עקיבא. למרות שהם תלמידים שלו לא יכולים להיות. זה פשוט וברור. אבל תשמעו דבר טוב. אני שואל אתכם, מה יותר גדול, תמים או צדיק? מה זה תמים? אתם יודעים מה זה תמים? בעברית המודרנית, באדיברותו של אליעזר בן יהודה, זכותו תגן עליו. בעברית המודרנית, תמים הכוונה אהבל, פרייר. נבך, תודה. נבך זה יידיש. אבל השאלה, מה יותר גדול? תמים בתורה זה מושלם, שלם. שלם. תמים של היום זה אהבל, פרייר, עובדים עליו, קל לעבוד עליו. איזה תמים אתה, כן? מבינים, אבל כשהתורה אומרת יעקב איש תם. איש תם יושב אוהלים, הכוונה היא שלם. שלם במידות, שלם בתורה, שלם בעמל, שלם בקדושה, שלם בתיקון הברית, שלם בהכל. אז אני שואל אתכם, מה יותר גדול, צדיק או תמים? התשובה היא תמים, למה? הוא לא שואל שאלות. אני אגיד לכם הלכה. יש לך עכשיו חלה בחתונה ענקית שהכינו לחתן ולכלה.
אבל מישהו, איזה ילד בא, תקע את היד שלו באמצע החלה, חתך ממנה חתיכה גדולה. שומע אותי, מנשה? מה זה שם? מי הפקיע, ביתר או מכבי? הפועל. הפועל, אוקיי. זה מה שהוא בודק בשיעור תורה, הפועל. זה הפועל. אוקיי, בסדר. שומעים? אז עכשיו, מנשה, עכשיו נכנסת ללקסיקון. עוד 20 שנה אנשים ישמעו את הדרשה הזאת, ויגידו, מעניין מי זה המנשה הזה שבשיעור תורה שומע הפועל. אל תפחד, אנחנו לא אומרים את השם משפחה. נותנים לך ליהנות מהספק. וכל המוסיף, הרי זה גורע. אז מה הנקודה? אז הנקודה, אם יש לך עכשיו חלה יצאה מהמאפייה לפני שעה לכבוד חתן וקלה, מספיקה ל-300 איש, ענקית. אבל איזה ילד בא, תקח, קרה ממנה חתיכה. אתה רוצה לקדש על זה בשבע ברכות בשבת. ויש לך לחמניה קטנה, שקל. לחמניה קטנה. ומה אם היא לפני 3 ימים? היא כבר מתחילה להיות קשה, אם אתה זורק אותה על מישהו, נשבר לו הראש. איזה מהם קודמת לברכה? הקטנה. איך הקטנה? זה טריה גדולה, מפוארת, אבל יש בה חור. מישהו לקח מן החתיכה, זה לא מושלם. זה מה שכתוב, טוב מעט בכוונה, מהרבה שלא בכוונה. עדיף לעשות קצת ומושלם מאשר טלאים טלאים בלי סוף. למדו את היסוד הזה. אז תראו, אני אגיד לכם סוד מאוד מאוד גדול עכשיו. אתם יודעים, כל פעם בתורה, איך שכתוב המילים, איך שהן כתובות, יש בזה סודות. יש כזה דבר שנקרא כתיב מלא וכתיב חסר. אתם יודעים מה ההבדל? לפעמים כתוב עם יהוד זה כתיב מלא, או עם וו. לפעמים בלי וו. פעם כתוב עם וו, למשל, פעם כתוב מזוזות. עם וו, פעם בלי וו. הכוונה שני וווים. פעם מזוזות. עם וו אחד, פעם מזוזות עם שני וווים. הרי על אותם מזוזות מדובר. למה התורה פעם מדברת ככה ופעם ככה? יש כאן חשבונות עמוקים מאוד. בואו אני אתן לכם דוגמה. כתוב, אלה תולדות נוח. מי מדובר? נוח איש צדיק תמים. מה זה שייך עכשיו? אלה תולדות נוח, שם חם ויפת. אלה התולדות שלו. אלה תולדות יצחק. יעקב ועשיו, אלה תולדות ישמעאל, אברהם, יצחק וישמעאל. כל אחד והתולדות שלו. מה עכשיו אלה תולדות נוח? נוח איש צדיק. מה הם התולדות האמיתיות של האדם? הצדיקות שלו והשלמות שלו. מה שאתה יכול לעשות בעצמך, הילדים שלך לא יכולים לעשות בשבילך, עם כל הכבוד להם. אתה רוצה שיהיה לך תולדות טובות? תדאג אתה לעצמך, אם אין אני לי מי לי. אבל יש כאן סוד גדול, תשמעו אותו. 3 פעמים כתוב תולדות בתורה. פעם אחת, אלה תולדות שמיים וארץ, ביבריהם. שהקדוש ברוך הוא ברא אותם, מה נולד שמיים וארץ? כתוב תולדות עם שני וווים, תף וו, ואחרי הדלת גם כן יש וו, שני וווים, כתיב מלא לחלוטין, מושלם, לא חסר כלום. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותם. אצל השם אין גירעונות ואין חסרונות, מושלם לחלוטין. אי אפשר היה להיברות יותר טוב. לכן כתוב תולדות עם שני וווים. כשמדובר בנוח, כתוב אלה תולדות נוח, אין וו אחרי הדלת. תולדות יש וו אחרי התף, אבל אחרי הדלת אין וו, זאת אומרת חצי מלא, חצי חסר. אותו דבר ביצחק, תולדות יצחק, יעקב ועשיו, גם כן וו אחת קיימת, וו השנייה חסרה. למה? משניהם יצא גם טוב וגם רע. מנוח יצא שם שהיה צדיק, חם שהיה רשע, ויפת שהיה חצי חצי. אז זה 1.5 נגד 1.5, 50-50. וו אחד נמצאת, וו אחד חסרה. אותו דבר יצחק, יעקב ועשיו, יעקב צדיק, יש וו, עשיו רשע, אין וו. יש מקום אחד שכתוב תולדות בלי אף וו, לגמרי חסר.
במי? ניחוש אחד אני נותן לכם. חזק וברוך. ישמעאל. שום טוב לא יצא מערבים בעולם. עדיין ממשיך. שום טוב לא יצא מהם. הגמרא אומרת, אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא מתחרט שברא אותם זה ישמעאל. אבל הקדוש ברוך הוא ברא בריאה, ולאדם יש בחירה, ואדם בוחר אם להיות צדיק או רשע, אין מה לעשות. למרות שהערבים יש להם את התאווה הזאת, ישמעאל פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, אם הם רצו לעשות תשובה ולהיות צדיקים, הם יכולים. אז תראו דבר מאוד מעניין. בישמעאל כתוב תולדות בלי אביו. כל צאצאיו רשעים. לא יצא ממנו אף צדיק. מבריאת העולם ועד היום לא יצא צדיק אחד בישמעאל. וגם כמעט ואין אף ערבי שמתגייר. הזוהר לפני 2000 שנה חזה את זה. עשיו אלפים מתגיירים כל שנה. אני בעצמי כבר הייתי מעורב עם איזה 300 גיורים של צאצאי עשיו. ישמעאל אחד. למה? אחד גר, ערבי אחד תפס אותי בטלסטון 6 בבוקר בזמן תפילה. בא לי עם תלית ותפילין. אני רואה אחד שחום 6 בבוקר. נעים מאוד, אני בזכותך פה. מי אתה? אני שומע מפתח ערבי כבד. התחלתי לדבר איתו 2 דקות, שמעתי הרצאות שלך ביוטיוב, והחלטתי להתגייר. אני פה בישיבה ולומד פה כל היום. 6 בבוקר, תלית ותפילין. אם באמת תבדוק בצאצאים של אותו ערבי, תראה שבסוף האמא של האמא שלו, היא בטוח זה גם כן מצאצאי עשיו, שכפו עליהם את האסלאם. זה פשיטה בעיניי, זה הזוהר לא טועה. אבל תראו דבר מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין. אלה תולדות, שומעים? נוח, איש צדיק, ויש, והוא אמרנו גם תמים. עכשיו מה השאלה? למה רש"י אומר, יש מרבותינו שדורשים אותו לשבח, ויש שדורשים אותו לגנאי. כשמדובר על שבח, רש"י קרא להם רבותינו. שהגיע לגנאי, הוריד את המילה רבותינו. מי שמדבר על בן אדם רע, הוא לא יכול להיות רבותינו. עוד אחד שהוא נחשב צדיק, בתורה כתוב נוח איש צדיק. איך אתה יכול לדבר נגדו? רש"י השמיט את המילה רבותינו, למרות שזה היה אנשים שהם נחשבים רבנים. רק על אלה שדרשו אותו לשבח, רש"י קרא רבותינו. אבל יש כאן סוד. אני אשאל אתכם שאלה, מה עדיף? שאם אתה רב, שכל העולם יאהב אותך ויכבד ויעריץ אותך ויגיד עליך רק מילים טובות, או שחצי עולם יהיה בעדך, ישבח אותך ויעריץ אותך, וחצי יהיה שונא ואויב מר שלך. מה מתוך השניים עדיף בעיני השם? שהרב יהיה אהוב על כולם, או שיהיה אהוב על חלק ועל חלק שנו? מה אתם אומרים? מה יותר שבח לרב? אם אתם אומרים חלק חלק, הרי זה נגד ההיגיון. כולם רוצים להיות אהובים. אף אחד לא אוהב שכותלים אותו ומבקרים אותו וכו'. שאלה שאתם עונים תשובה, אתם עונים את זה בגלל שמהשאלה שלי אתם כבר הבנתם שעדיף שיהיה חלק חלק. אבל השאלה למה? זה מה שאני מעוניין לדעת. אי אפשר לרצות את כולם, זה לא התשובה. אתה צודק, זה מציאות. אבל השאלה, איך זה ייתכן שחצי מהאנשים שונאים אותו? יש חצי מהעולם. יפה מאוד. לא ייתכן שהרשעים יאהבו רב צדיק אמיתי. לא ייתכן. אם יש כזה דבר, סימן שהוא לא עושה את מלאכתו. מי שבא להקות אנשים על הראש, חזור בחרשה, תפסיק לחלל שבת, תפסיק לנעוף, תפסיק לאכול טרף, תפסיק עם המשכבי זכר ועם מצעדי הגאווה והתואבה שלך וכל הדברים והתאוות שלך וכל הדברים שלך. כמה הוא יכול לשמוע את זה? פעם, פעמיים, שלוש, יצאת לו מאף, הוא לא מסוגל, הוא אלרגי אליך. הוא רק רואה אותך, הוא מתעלף. אז עכשיו הנקודה היא כזאת. ברגע שאתה רואה דרשן שכולם אוהבים ומשבחים אותו, סימן שאף אחד לא זז מילימטר ממנו. למה? הוא לא מזעזע להם את המצפון, מלטף. לא מזעזע להם את המצפון.
אבל אם אתה רואה אחד שחלק אוהבים אותו וחלק מבקרים ונלחמים בו, סימן שהוא עושה את מלאכתו נאמנה, שלעולם לא תשכחו את הדבר הזה. אותו דבר פה נוח. רוצים להגיד לך, מצד אחד צדיק, מצד אחד יש דורשים אותו לגנאי. יש מישהו שדיברו נגדו יותר מהרב עובדיה? יש מישהו שקטלו אותו בעולם החילוני יותר מהרב עובדיה? לא עשו עליו תיאטרון בובות? לא עשו ממנו בדיחות? לא קיללו אותו מיליוני פעמים באינטרנט, דברים שאפילו רק להיזכר בהם זה צריכים לשבת ולקרוא את הבגדים, מה כותבים השוטים ועמי הארצות, מה בסוף הקשבחו יראה, מה שהחילונים אומרים, צוחק מי שצוחק אחרון. מיליון איש סגרו את כל המדינה, 40 קילומטר מירושלים, פקקים. היום זה שנה, לא? היום זה השנה. שנה היום. כי זה שנה מעוברת, כן. שנה היום לפטירה. אתם שמעתם מה אני אומר? בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא יראה לכל העולם מי באמת מכובד בשמיים, לא בעיתון. אפילו אשכנזים שביקרו אותו על שיטת הפסקים שלו, הסירו את הכובע לפניו, הם הבינו שמה שנגיד וחשבנו וסברנו, משמיים הקדוש ברוך הוא אמר את דברו, שתקו כולם. הרבה מהם גם שהיו מתחרים שלו או שמתנגדים שלו בשיטות הפסק, באו לחבוד לו כבוד אחרון. למה? כי זה לא היה על מישור אישי. לא עכשיו אני שונא אותך בגלל שאתה, אני יודע מה שונה ממני או מתלבש אחרת. זה לא עניין של זה, זה עניין שאנחנו נלחמים בהלכה. מי צודק? מה האמת? על האמת מותר להילחם. כל עוד זה בדרך מכובד, אני הייתי לומד עם איזה חסיד ג'ינג'י אחד, שהיה לו דם חם. בזמן שהיינו לומדים גמרא, הוא היה חברותה שלי, הוא היה גאון, חריף, היה לו ראש כמו מחשב, שאני הייתי אומר לו איזה משהו שהוא לא הסכים איתו, הייתם צריכים לראות איך הוא היה צורח וקופץ ורץ בישיבה וקופץ ככה על הרגליים, דופק על השולחן, משתגע. למה? לא היה לו בכלל גאווה, בכלל לא בשביל גאווה, היה אדם נחבא אל הכלים, פשוט, שקד, לא מחפש כבוד, כלום. האמת של התורה בערה בעצמותיו. אם אני הייתי אומר משהו שנרשמע עקום, הוא היה יוצא מדעתו. איך אני לא רואה את מה שהוא מראה? הוא היה לומד הרבה יותר שנים ממני כבר, מגיל אפס. הוא היה משתגע, ואני הייתי מראה לו ומביא לו ספרים, הוא היה מראה, ואתי צריכים לראות איזה מין, תודה, הייתי כבר רואה אותו כל כך אדום, הייתי פוחד, אם הוא לא צעיר, אני פוחד שהוא לא יקבל כיף לב. למה? מהקנאות לאמת. דווקח איתו דברים אחרים, לא מעניין אותו בכלל. אוקיי, אמרת ככה, מה? תורה? לפני שנסיים, עוד כמה דברים שאפשר פה ללמוד. אז אמרנו, דור הפלגה היה לו אידיאולוגיה מושחתת. רפורמים, זה אידיאולוגיה מושחתת. דור המבול הלכו אחרי האבל, אחרי התאוות. רוב העם הם חילונים בגלל שהם שונאים את הקדוש ברוך הוא? לא. לא מאמין שיש אחד מאלף ששונא את הקדוש ברוך הוא. יש, אני לא אומר שאין, אבל קשה מאוד למצוא. רוב העם, או שהם בורים ועמי הארצות שלא למדו מעולם תורה ולא יודעים מה אמת, מה שקר, או ששטפו להם את המוח נגד הדת בתקשורת בלי סוף, או שראו חרדים שסרחו ועושים שם רע ליהדות, אז הם פוחדים להיות חלק מזה, או שהם סתם עצלים, או שהם שבועים בתאוות של החומר. אחד מתוך החמישה האלה. זה נדיר מאוד לראות אדם שכל הסיבה שהוא נגד הדת בגלל שהוא שונא את השם. יש כאלה, אני לא אומר שלא, שוב, יש. נתקלתי בכמה כאלו. זאת אומרת, יש לו עכשיו סטייק גלט כשר וסטייק לא כשר, בכוונה יאכל מה לא כשר. זה כבר לא עניין של תאווה. יש שאלה בהלכה לגבי חילוני. איך אתה יודע מי מביניהם נחשב תינוק שנשבע שלא הייתה לו דרך לדעת האמת, ואיך אתה יודע מי ביניהם נחשב שהוא פושע במזיד? הרי יש נפקמינה גדולה, יש הבדל גדול להלכה. אם למשל הוא אחד שנשבע לבין הגויים, תינוק גדל כמו גוי, גדל בקיבוץ, אין לו מושג, אתה יכול לצרף אותו למניין. אפילו שהוא לא יודע להתפלל, אתה אומר לו רק תענה אמן, זה בסדר, אנחנו מחשיבים אותך כאחד מעשרה. אבל אם הוא פושע מן הדין, אתה לא יכול לכלול אותו בתוך העשרה, אתה חייב למצוא אחד אחר. ואם אין, אין, אי אפשר להוציא ספר תורה, ואי אפשר להגיד קדיש, ואי אפשר להגיד ברכו, ואי אפשר להגיד תפילת 18 בחזרה עם קדושה. אבל
זה לא בטוח. מה, יש קיבוצניק נחמד שעושה לך טובה. הוא צוחק עליך בתוך תוכו. שאתה מתפלל ועומד מול התורה, הוא בכלל צוחק על כל זה, אבל הוא מוכן לשבת לעשר דקות, לענות קצת אמן בשביל החבר'ה. חסר כאלה, נתקלתי בהרבה כאלו. סתם אדם אדיב. התשובה היא, אם המחלל שבת מסכים להדליק אור גם בשביל אחרים, לא רק בשביל עצמו. זו השיטה לדעת. מה פירוש? אם עכשיו המחלל שבת יש לו תאווה שהוא רוצה טלוויזיה, אז הוא מדליק לעצמו טלוויזיה כי יש איזה משחק כדורגל מטופש. אבל אם הוא שונא כדורגל, והוא רואה שיש שם איזה דתי שכן אוהב כדורגל, והוא מדליק בשביל הדתי, לא בשביל תאווה, לא בשביל תאווה, אלא חוטא ולא לעצמו, לאחרים, זה נכנס בקטגוריה של פושע. למה? אפילו בלי תאווה הוא עובר על חוקי השם. אלא אם כן הוא מעולם לא שמע מה זה שבת, זה כבר מקרה נדיר, כן? לא יודע, בכלל לא שמע בחיים שלו מה זה שבת, זה משהו אחר. אבל שימו לב את החילוק. אם הוא אומר, אני רק בשביל התאוות של עצמי עושה עבירות, בשבילך אני לא אעשה עבירות. למה שאני אעשה בשבילך עבירות? אני עכשיו חיממתי לעצמי מים כי אני רוצה קפה בשבת, אז הדלקתי את הגז. עוד 10 דקות תבקש ממני, ואני יודע ששבת, בשבילך אני לא מוכן חלל, למה שאני אענש בשבילך? תעשה לעצמך. זה אחד שהוא חוטא בשביל התאוות שלו. יש קצת הקלה איתו בדין. למה? זה מראה שאני באמת לא נגד השם, אני פשוט חלש אופי. אבל להדליק בשביל אחרים, איזה תאווה יש לי פה, איזה אופי. אדרבה, לא עושה מצפצף על הקדוש ברוך הוא. והדבר האחרון להיום, לפני שגבי משתגע פה משמאלי, לא, אני כבר, אתה יודע שאני קורא שפת גוף, ואני כבר רואה שאתה כבר מזדקף בקצה של השולחן, זאת אומרת, הגיע הזמן. אתם לא צריכים לענות לי, אני מפלפל קצת את השיעור כדי להעיר את האנשים. כן, אז אומר ככה, שמרו טוב. אומר ככה. אומר, כשהמבול ירד והקדוש ברוך הוא דן את כל הרשעים על גזל, כי לא היה את מה להניש, כי זה, הכל אצלם היה גנוב, על זה נחתם הדור שלהם. אז דבר אחד מאוד מעניין קרה אחרי שיצאו מהטבע. התחיל עולם, נוח, 3 בניו ו4 אנשים. בזמן שהיו בטבע היה להם כניסה לחוד, יציאה לחוד, לגברים ולנשים. משפחה, גברים לחוד, נשים לחוד. לא רק בית כנסת, בתוך הטבע. 3 קומות בטבע, קומה עליונה אנשים, קומה אמצעית חיות, קומה תחתונה זבל וכל ההספקה. גודל הטבע יותר גדול ממגרש כדורגל. 120 שנה נוח בנה את התיבה, צחקו עליו. הקדוש ברוך הוא יכל לעשות לו בונקר, להתחבא שם. איזה בונקר של כמה מאות מטרים בתוך האדמה, תחבש, תבנה בונקר, יותר קל מאונייה, מה? בונקר בתוך האדמה, בור עמוק, מכסה את עצמך טוב, ואמרנו, יש הרבה דרכים שקדוש ברוך הוא יכל להציל את נוח, יכל להציל אותו בנס. אבל הוא רצה שהוא יבנה תיבה, לא היה עומדי פה. להתחיל להביא קרשים ולבנות וזה, אז הוא היה צריך להכין את הכל מאפס. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? למה הקדוש ברוך הוא עשה שהוא יבנה את התיבה 120 שנה? ושם יחזור בשורה. רק סיבה אחת. כי לא היה פייסבוק. אני לא צוחק. אם היה היום, תוך 2-3 התיבה הייתה מוכנה. גם הכל מוכן בעומדי פה עם המסעיות, הכל מביאים, אתה בונה צ'יק צ'ק. מביא כמה אחמדים, הם עוזרים לך, צ'יק צ'ק יש לך כבר טבע, מה הבעיה? דבר שני, אתה לא צריך לבנות אותה 120 שנה, שכולם יבואו וישאלו, מה אתה עושה אדוני? אני בונה טבע, מה אתה בונה טבע? בשביל מה כזה טבע? כי יום אחד שבחו ישמיד את כל הרשעים פה, ואני רוצה להיות, להינצל. אז התחילו לשאול, מה זאת אומרת ישמיד? כן, כולכם הולכים נגד חוקי האל, אתה חי עם גבר, את חיה עם אישה, אתה חי עם כלב, כולכם חיים כמו בעלי חיים, הקדוש ברוך הוא לא צריך אתכם, הוא ינקה אתכם מהעולם בקרוב. אני לא רוצה להיות חלק מכם.
אני מכין לעצמי תיבת הצלה. אבל היום שיש פייסבוק, סרטון אחד, 5 דקות נוח היה שם בפייסבוק, כל העולם היה רואה. היה מציר הצהרה, רבותיי, כשבחו אמר לי להכין תיבה, עד מחר התיבה תהיה מוכנה, מחר בבוקר יתחיל מבול. כל העולם היה מקבל את ההתראה. לא רק שלא שמעו בכל נוח בן אדם אחד, עשו ממנו צחוק. 120 שנה צוחקים עליו. שהתחיל הגשם, באו להילחם בו. כשבחו שם את העריות שם, פחדו. רצו להרוג אותו, מה, אתה תנצל ואנחנו נמות? ראו שהגשם יורד 40 יום. דבר מאוד מעניין. העולם היה יבשה וים, יבשת אחת. הזוהר אומר, יבשת אחת הייתה, נשברה ונחלקה ל7 חלקים. היום יש לך 7 יבשות. הזוהר זה לפני 2000 שנה, 1500 שנה לפני שקולומבוס גילה את אמריקה. ובשנת 1870 היה מדען גרמני וגנר שנולד, חי עד שנת 1920, והוא הוכיח, והוא זכה על זה בפרסים כאחד מהמדענים הכי גדולים של המאה, שהיבשת, 7 יבשות היו באמת יבשת אחת. והוא הוכיח איפה הם נשברו. ירוק עם ירוק, חום עם חום, זה נשבר מפה, תראו, זה מתאים בדיוק. 100 קילומטר נתנתק מהמאה האלה. והיה ים אחד, אחרי שנשברה היבשה ל7 חתיכות, והחתיכות התחילו לצוף באוקיינוס לכל מיני מקומות, אז המים התחילו להיכנס בכל השברים, והעולם עוצב מחדש. זו הסיבה גם שלא רואים את העיצוב הראשוני של העולם, כמו שכתוב בפרשת בראשית, שנחל יש לו 2 ראשים מלמטה ו2 מלמטה, אין את זה בעולם הרי. לא מוצאים איפה הנערות האלה. למה? כי זה היה במתכונת אחרת בבריאת העולם, ועכשיו זה נראה אחרת. אבל דבר מאוד מעניין. נוח הרי עשה מה שצריך. הוא שימר את העולם, הוא לקח 2 לתיבה, מהחיות הכשרות הוא לקח 7. זה ראיה שנוח ידע את התורה שבעל פה. כי אי אפשר לדעת איזה בהמות הן טמאות ואיזה בהמות הן כשרות מהתורה שבכתב. צריך לדעת את הסימנים מהתורה שבעל פה. בתורה שבכתב כתוב בראשי פרקים, אבל כל הדינים, הכל מתורה שבעל פה. ואם נוח לא היה יודע את הדינים, כיוון שהקדוש ברוך הוא גילה לו איזה בהמות הן כשרות ולא, לעולם הוא לא היה יודע את זה. כי אפילו אם הייתה לו התורה שבכתב, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו 900 שנה אחרי נוח, לא כתוב שם את כל הבהמות הכשרות והטמאות ואת כל הסימנים. ומה אנחנו רואים פה? מהבהמות הכשרות הוא לקח 7 כדי שאוכל להקריב, קורבן תודה. קורבן תודה. נשאלת השאלה איך נוח הקריב קורבן תודה, הרי הוא לא היה יהודי. ממתי גוי מקריב קורבנות להשם? לא הייתה יהדות, היהדות תתחיל באופן רשמי 900 שנה אחרי נוח, במתן תורה. במעברות עשו חלק מהדברים שאסור לעשות. נכון, יש שאלה באמת על אברהם, יצחק ויעקב, איך אברהם שמר שבת, איך הוא עשה עירוב תפשילין, יש הרבה שאלות בגמרא על זה. התשובה, קורבן תודה מקבלים אפילו מן הגוי. בזמן בית המקדש גויים הביאו קורבנות לומר תודה לקדוש ברוך הוא. יש ערבי אחד בארץ לפני שנה, נסע על אופנוע, באה מכונית, העיפה אותו, פגעה בו פגיעה נוראית, הוא עף מטרים באוויר ונפל לתוך האדמה של בית הכנסת. ולא קרה לו כלום. קם המוחמד הזה ואמר, שומעים טוב? תשמעו טוב. המוחמד הזה קם, אמר, אני יודע שבורא עולם עשה לי נס בזכות הקדושה של המקום הזה שהיהודים מתפללים פה כל יום. אני רוצה לקנות לכם נברשת מתנה לבית הכנסת. נברשת? נברש, שנדליר. ככה קריסטל יפה. ובאמת הבית כנסת אין לו, הבית כנסת צריך. הוא עולה הון, 10,000 דולר כזו נברשת. באו לרבנים הגדולים לשאול אם מותר לקבל מהמוחמד הזה מתנה לבית הכנסת. ענו הרבנים, למה לא? קורבן תודה בבית המקדש קיבלו ממנו וזה לא. מתנות מותר לקבל מגויים. גויים נתנו מכונית תרומה, מותר. כל מיני דברים מותר. כסף זה משהו אחר. אם כבר מקבלים מהם כסף, את הכסף שמקבלים מהם נותנים גם לגויים אחרים, כי הרי גויים באים ליהודים מבקש צדקה. לקחת מאחמד, תן למוחמד. אלא אם כן זה גויים צדיקים,
שאומרים שבע מצוות בני נוח, אינם שונאי ישראל, לא עובדים עבודה זרה, אז אדרבה, למה לא? זה גויים צדיקים, מותר גם לתת להם זכויות קצת. אבל חוץ מזה, תשמעו דבר אחד. מי שיצא משם זה אנחנו, שם זה הבן הצדיק. חם זה כל אזור אפריקה. יפת זה כל אזור אירופה, ומאירופה יצא ארצות הברית. יפת זה יופי. חם זה איפה שחם. שם זה אנשי השם. אלה שמאמינים בקדוש ברוך הוא אחד. אלה יצאו מנוח. אחרי שנוח גמר את כל המלאכה, שהתחיל המבול, נוח לא נכנס לטבע. ישמעאל זה גם משם, יצא משם. שומעים? נוח לא נכנס לטבע. עד שהמים הגיעו לו לאף, הוא נכנס לטבע בעל כורחו. חז"ל אומרים, אפילו אחד כמו נוח, שהיה יחיד בדורו, היה קטן אמונה. הוא לא האמין שיכול להיות שהקדוש ברוך הוא יהרוג מיליוני רשעים ברגע. למרות ש-120 שנה הוא התכונן לזה, פיזית ונפשית, ברגע האמת הוא לא האמין שהקדוש ברוך הוא מסוגל להרוג מיליוני רשעים ברגע שכולם יתבעו ויחנקו למוות. זה מה שקורה לנו היום בארץ. מה, אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יביא עלינו אסון? אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא לא... תראה, הוא כל הזמן עושה לנו ניסים. גם מחר הוא יעשה נס. אני לא דואג. מי אמר לך? שואה לא הייתה? פוגרומים לא היו? חורבן בית מקדש ראשון ושני לא היו? אימפריית יוון לא היו? כל כך הרבה צרות לא היו בעולם? מה אתה שענן? הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, זה נכון. אבל צריכים קצת זכויות. נוח מסרב להיכנס עד שהמים ילצו אותו להיכנס. ילצו אותו בכוח. כותב הנביא ישעיה, והמים מי נוח הם. אחרי נוח, שטרח 120 שנה לבנות טבע, ועוד שנה עד שיבשו המים בתוך הטבע, ועוד הוא נשאר לבד בעולם, הוא צריך להתחיל מאפס. שנה שירת את החיות עד שהארי נתן לו מכה, הוא נהיה צולע לכל החיים. בסוף מה התודה שנוח מקבל? קוראים למבול המים מי נוח. ככה כתוב בתנ"ך, מאשימים את נוח במבול. איזה מין היגיון יש פה. התשובה היא, כתוב על משה רבנו שהקדוש ברוך הוא בא ואמר לו, הרף ממני ואשמידם, תן לי להשמיד את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא, משה אמר לקדוש, אני אתחיל ממך עם חדש. משה אמר לקדוש ברוך הוא, אם זו התוכנית שלך, מכני נא מספרך אשר כתבת. לא רוצה להיות חלק בתורה שלך. אל תקרא לתורה תורת משה עבדי, שלא ידעו שהייתי משה, שלא ידעו שדיברת איתי, שלא ידעו שאני נביא. לא רוצה להיות חלק בתורה שלך. אם אתה רוצה להשמיד את האחים שלי, למרות שהם חטאו, מכני נא מספרך. ומיד משה התחיל להתפלל, ובזכות משה כולם ניצלו. נוח לא התפלל. השם אמר לו, בני תיבה, בנה תיבה. תכניס חיות, הכניס חיות. תאכיל את החיות, האכיל את החיות. מה עם תפילה? כותב הנביא שהיה מכני, זה אותיות מי נוח. ארבע אותיות, מכני. תחליף את הסדר, מי נוח. והמים מי נוח. המים מי נוח. מי נוח, נוח השם, אם היה מתפלל, השם היה נותן להם עוד זמן, אולי היה בכל זאת חוזרים בתשובה, היה מתפלל עליהם. יוצא מפה שזה שאתה מזהיר את הרשעים לא מספיק. זה שאתה נותן להם דרשות לא מספיק. זה שאתה מתחנן אליהם לחזור בתשובה לא מספיק. כדי שהמשימה תהיה מושלמת, אתה צריך יום יום להתפלל. יום יום להתפלל, אז ברוך הוא אלה ששמעו אותי הלילה, תעזור שהדברים ייכנסו בליבם ויעשו על זה רושם ויורידו את האגו הנפוח שלהם ואת הגאווה וכל הליצנות והשטויות שלהם ויעשו תשובה אמיתית. צריך להתפלל, מה אתם חושבים? זה צחוק? אנשים חושבים, להתפלל שיש טרגדיות, להתפלל שאנחנו עם הגב אל הקיר, מה פתאום? לדפוק מסמר בקיר צריך להתפלל, ריבונו של עולם שלא תישבר לי האצבע. אלפים כל שנה דופקים מסמר בקיר, נשברת להם האצבע, הם שישה חודשים לא יכולים להחזיק עט. אם הוא עובד במשרד, הוא לא יכול לעבוד על המחשב, הוא מפסיד אלפי דולרים כל חודש, הוא מושבת, גבס על האצבעות. למה? רצה לתלות תמונה על הקיר.
אבל הוא לא התפלל. הם אומרים, ריבונו של עולם, תעזור לי שהמסמר ייכנס. מה זה, צחוק? אלא אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו. תעזור בשידוך, תעזור לי בתנועה, תעזור לי עם המכונית, תעזור עם הילדים, תעזור בנישואים, תעזור בפרנסה, תעזור בבריאות, תעזור בשיעור, תעזור בתנועה, תעזור בכל מיליון, תעזור מיליון פעמים, צריך לדבר על הקדוש ברוך הוא. כל דיבור שאתה מדבר עם השם, אפילו בשפתך, זה מצוות עשה מן התורה. לא פחות מלהניח תפילין. אומרים לך, תניח, אתה מתעצל, כבוד הרב, אני לפעמים ממהר, אין לי זמן, קשה לי כל יום להניח, אני משתדל. אתה יכול גם לעשות את אותה מצווה בדיבורים. ריבונו של עולם, אני אוהב אותך, תעזור לי, אני בן שלך, תראי לי את הדרך. תביא לי את המרצים הנכונים, לא מאלה שתוכנים מים ומספרים סיפורי עליבאבא. תביא לי את אלה שמזעזעים את הנפש, אלה שגורמים להתעורר, לעשות תשובה, אלה שמנקים את הקליפות, לא אלה שאומרים לך, אתה צדיק, בגלל שהרבי אמר. אלה מצבם יותר גרוע משלך אם הם מדברים כאלה שטויות. השם אמר, אתה לא צדיק, והרבי אמר שאתה כן צדיק. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי נשמעים? במיוחד שהתלמיד גם לא אמר, הם סתם ממציאים, הוא אף פעם לא אמר שאתה צדיק. כל רבי ידע שמחלל שבת לא יכול להיות צדיק. אני עוד לא שמעתי באוזניים שלי שרבי אמר על מחלל שבת שהוא צדיק, חוץ מאחד, והשם נפרע ממנו ויש לו עכשיו הרבה צרות. יום רודף יום, אין לו מנוחה לאותו אחד. שעשה סעודה לכל הרשעים והתחיל לשבח אותם ועשה חילול השם שלא היה מבריאת העולם. הושיב 20-30 מחללי שבת נועפים, בעלי קבוצות כדורגל, רשעים, אוכלים ביום כיפור, שונאי השם, שמאלנים, כל הרע שבעולם כינס לשולחן אחד והתחיל לשבח את כל הרשעים בגלל שנתנו לו קצת כסף. ומאותו יום הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותו במנוחה, רק צרות יש לו. צרות, בעיות, בלי סוף. אין לו דקה של מנוחה, וזה מזלו שזה בעולם הזה. אם הוא היה נפטר בלי צרות, הרי רבי עקיבא בא, רבי אליעזר הגדול, בזמן שהיה גוסס, כולם היו בוכים, ורבי עקיבא היה צוחק. אמרו לו, מה אתה צוחק? גדול הדור פה ביסורים. אומר לו, עד עכשיו שהכל הלך לו בחיים, ביזנס מצליח, תורה מצליח, נישואים הצליח, חינוך ילדים הצליח, דאגתי שמה משלמים לו בעולם הזה. עכשיו שאני רואה שהוא עליו איסורים, אני רגוע. אותו דבר שראו שואלים הולכים בבית המקדש, לפני שהישמעאלים בנו מסגד. שואלים הולכים בהר הבית. ראו התלמידים ככה, שואלים הולכים בהר הבית אחרי החורבן, זה היה טרי, חורבן בית שני. התחילו כולם בוכים, התחיל רבי עקיבא צוחק. אומרים לו, מה אתה צוחק? זה בית מקדשנו נחרב, אתה צוחק? התחיל להגיד להם דברי נבואה. ייבנה מחדש ובפעם הבאה הוא לא לעולם, זה הכל לפי הנבואות, זה הכל מראה לך שהתורה היא אמת. התורה כבר אמרה שככה יהיה. יש נבואה שאומרת לך שבית המקדש ייבנה והוא לא יהרס? ודאי, כי הבית המקדש השלישי ייבנה בימות משיח, וזאת תהיה הגאולה הסופית והמושלמת. כל הגאולות שהיו עד היום היו חלקיות, לא היו מושלמות, אבל הגאולה האחרונה היא הגאולה הסופית. ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב, ורבים מישני אפר יקיצו, כל המתים יקומו לתחייה, זו תהיה גאולה, ואז כתוב שלא יהיה יותר שיבוד מלכויות, גמרנו. וגר זאב עם כבש, הגויים יניחו לנו, אף גוי לא יטריד אותנו, לא יהיה יותר ערבים ומלחמות וחיזבאללה. אנחנו נסיים בסיפור שקרה, נעשה קצת קידוש השם. אם אתם זוכרים, באחד השבועות הקודמים, לפני ראש השנה, סיפרתי לכם פה שפייסבוק סגרו לי את הדף בעברית. מעל 50,000 איש היו שם. יום אחד סגרו אותי, בלי הודעה, בלי התראה, סגרו אותי. תוך כמה שעות נסגר הדף. מעל 50,000 איש. הדף היה קיים איזה 3 שנים. כל ניסיון לדבר איתם עליו אותו, שום דבר. למה סגרו אותי? מישהו שלח לי הזמנה שעומדת לצאת, עוד לא יצא, עומדת לצאת לשוק של יהודיה שמתחתנת עם ערבי, מחמוד ומורל.
בינתיים כבר כולם יודעים מהחתונה הזאת, אבל אז אני הייתי אחד היחידים שידעתי מזה, כי עמדו להוציא הזמנות. אז אותו אחד ששמע מההזמנה הזאת שלח לי צילום של ההזמנה, מיד הכנסתי את זה בדף של הפייסבוק שלי וכתבתי, היום כבר אין בושה. פעם התביישו כשעושים כאלה פשעים נגד השם, היום כבר לא מתביישים. זהו, זה כל מה שעשיתי. בתוך יום, תוך 24 שעות, קיבלתי קרוב ל-1,000 תגובות מישראלים, זה בעברית הכל. כמה מתוך ה-1,000 היו בעדי, כמה נגדי? חצי מהמגיבים היו נגדי. תבייש לך, גזען, פשיסט, זה, חושך, איראן. וואו. שומעים? איזה טיפשה אחת כתבה לי, אני בטוריו הייתי מצפה ממך להיות הראשון שמתקשר לאחל להם מזל טוב. יש כאלה פלגמטים בארץ, תתפלו. שומעים? אבל זה לא החלק הרע פה. טוב, הם בעד החתונה, כואב הלב שחצי מהיהודים בעד יהודיה שמתחתנת עם ערבי. נו, מה נעשה? כאשר עבדנו, עבדנו. אבל אני אחר כך התחלתי להסתכל על ה-50% שהם נגד החתונה, ואז לגמרי חשכו עיניי. כי ראיתי שבעצם כל אלה שהם נגד החתונה, הם לא נגד חתונה עם גויים. הם רק נגד חתונה עם הערבי. זאת אומרת, אם הוא איזה גרמני או אמריקאי או אוסטרי, אין שום בעיה. סיני, יפני, אין שום בעיה. רק כואב להם שזה היה ערבי בזמן שאנחנו במלחמה עם הפלסטינאים יום-יום. זאת אומרת, רק 5% מהציבור, ומכמות של 50,000 איש, זה מדגם די מכובד לדעת, רק 5% מתוך ההודעות שהיו, היו נגד החתונה הזאת, בגלל שבתורה כתוב שאסור ליהודים להתחתן עם גויים. רק 5%. ואז השמאלנים, שכתוב עליהם, מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו, מהם בא כל הרע, ערבים אין מלצפות מהם. עשיו שונא ליעקב, ישמעאל שונא ליעקב, ישמעאל פרא אדם, זה כבר נגזר עלינו, אין מה לעשות. אבל שיהודים מתוכנו ערב רב יקומו עלינו, זה כבר לא גזרה, אפשר היה לשנות. שלחו הודעות לפייסבוק ופייסבוק סגרו לי את הדף. חודשיים הדף סגור. קשרים, אנשים, הגעתי לצוקרברג, אחת שנשואה לבן דוד שלו, שהלכה לו הכל, שום דבר לא עוזר. לא יודעים מה קורה, אין שום תגובה, שום... לא עונים להודעות. ראש השנה התפללנו חזק לקדוש ברוך הוא, התפילות התקבלו, למחרת ראש השנה נפתח הדף. סתם, בלי הסבר, פתאום עובד. נו בסדר, לא באתי לספר לכם את זה, כל זה כבר ידעתם בטח. אבל עכשיו אני אספר לכם מה קרה מאז. זה שהתחתן איתה, אתמול עצרו אותו בארץ על סחר בסמים, צפוי לשבת שנים במאסר. זאת אומרת, כל דבר הקדוש ברוך הוא עושה לטוב. עכשיו יכניסו אותו לבית סוהר, ומסתמה גם היא מעורבת בסחר בסמים, וגם אותה יכניסו, או שישאר לבד וכו'. זאת אומרת, כל אחד בסופו של דבר מקבל מה שמגיע לו. עכשיו תשמעו טוב מה אני אומר לכם. על מה שאמרתי לכם עכשיו, איך שזה ייכנס לאינטרנט, כבר יהיו אלפי יפי נפש שיגדפו וידברו נגד, מה יש לך ממנו, מה עשה לך ערבי, הוא בן אדם טוב, כבר ידברו את השטויות האלה. אני חוזר ואומר, אני לא מדבר עליו בגלל שהוא ערבי. אני הייתי אומר בדיוק את אותו דבר בין בועי יפני ואוסטרי, ואפילו אם הוא היה יתרו, ואפילו אם היה איוב, שאיזה גויים צדיקים שהיו. זה לא משנה, יהודי אסור לו להתחתן עם גוי צדיק גם. גויה צדיקה אסור. יהודי רשע, אין לו רשות להתחתן עם גויה צדיקה, שהיא שומרת שבע מצוות בני נוח, והשם אוהב אותה. ואותו השם מתאהב, כי הוא רוצח ואנס ונועף ומחלל שבת וסוחר סמים והכל. הוא לא יכול להתחתן עם הגויה הצנויה, הצנועה והצדיקה, שכל היום היא מתפללת להשם, והיא הכל 100%, היא לא גונבת, והיא לא עובדת אלילים, היא פי מיליון יותר טובה ממנו. כמו שבחור אמר לה, אותו פלגמט, אתה לא יכול להתחתן איתה, בלי קשר מי יותר טוב. אין כאן גזענות, אין כאן מי יותר טוב, אין, זה לא שייך כל זה. זה גזירה של הקדוש ברוך הוא כדי לשמר את עם ישראל, כעם הנבחר.
אם עם ישראל יתחילו להתחתן עם כל שאר העמים, עם ישראל ייעלם. אם עם ישראל ייעלם, אין לעולם קיום. כי כל הסיבה שהעולם מתקיים הוא למען עם ישראל ולמען התורה, שישבו ויעסקו בתורה. ולגויים אסור ללמוד תורה. הגמרא במסכת סנהדרין עמוד נ"ח נ"ט אומרת, גוי ששמר שבת חייב מיתה, מוות. גוי שלומד תורה חייב מיתה. איך זה יכול להיות? מה אכפת לקדוש ברוך הוא שהם ילמדו תורה? מה? סוף סוף מישהו מעוניין ללמוד תורה. יהודים מעוניינים בהפועל, בשטויות. אז יש עכשיו איזה גוי שרוצה ללמוד תורה, מה זה מפריע? התשובה, שומעים? מה התשובה? מורשה, תורה ציווה לנו משה, פסוק. מורשה, מלשון ירושה, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. זה ירושה רק לעם ישראל. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. והגית בם יומם ולילה. יש עשרות פסוקים שרק לעם ישראל התורה ניתנה. אותי בני וביניכם. ברית, ברית עולם. ברית עם עם ישראל, לא עם שאר העמים. ולא נתתו לגויי הארצות, ולא הנחלתו לעובדי אלילים. גם במנוחתו לא ישכנו הרעילים. כי לזרע יעקב אשר בם בחרת. זרע יעקב נתנו אשר בם בחרת. שבת, ברית השבת. שבת, ברית מילה, תורה, תפילין, כל אלה אותות עם הקדוש ברוך הוא. בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא. בעזרת השם, יהי רצון, עוד פעם, לא לשכוח, יום שני הבא, אני מאוד נשתדל להגיע בזמן, כיוון שמתחילים שם חצי שעה קודם. 10:30, תשתדלו לדייק, תביאו עוד אנשים, אני שמח שבאו היום הרבה אנשים, אבל צריך עוד יותר שיבואו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.